ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להקדש את חנוכה. עם ישראל חי, עם ישראל חי, בקרוב תזרח השמש, נדע ימים יפים מאלה, הלב נלחם בעד יעקב, כולם יחזרו הביתה, נחכה להם למטה, הלוואי נדע בשורות טובות. ים הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות, כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שיספרו המלחמות. עם ישראל חי, אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים.